אז האופוזיציה מאומרת, עומדת כאן ונותנת לנו עצות לאיך לנהל את המערכה הביטחונית. וכן, המערכה הביטחונית הזאת נוהלה בנסיבות האפשריות, וזה נכון, נכפו עלינו בעשורים האחרונים נסיבות מאוד מאוד לא טובות ביטחונית. ואמרתי יותר מפעם אחת, בכל השנים האחרונות וגם בימים האחרונים, שאבן שטיפש אחד זורק לבאר, גם 20 חכמים מתקשים מאוד להוציא. האיוולת הזאת של הבריחה מטרור, מאוסלו, ואחר כך הגירוש מגוש קטיף, הכניסה 3/4 מדינה תחת איום של טילים, ואנחנו באיזה ריטואל לא טוב של סבבים חוזרים ונשנים. כן צריך לומר בהקשר הזה, ציון לשבח באמת מדהים לתושבי עוטף ישראל, גיבורים, נחושים, עוצמתיים, מאמינים, מחזיקים מעמד, גדלים, משגשגים, מתפתחים למרות ועל אף כל הקשיים והאתגרים האלה. ובתוך המציאות הלא טובה הזאת ביטחונית, שיבוא יום ונצטרך לעשות לטיפול שורש, המבצע האחרון נועל בצורה מקצועית, נחושה, התקפית, כשהיוזמה שלנו, כשהפגיעה בג'יהאד האסלאמי הייתה באמת, אני חושב, חריפה מאוד, גם בהיבט האנושי של רשב, מחבליו שחוסלו אחד אחרי השני, בהיבט של הפגיעה בתשתיות, ביכולת ההתעצמות, במבנים, בבתי מגורים שהורדנו להם. ובעיקר, חבר הכנסת ליברמן, המסר הזה מחלחל לחמאס, ומחלחל לחיזבאללה, ומחלחל לאיראן, ומחלחל... כיוון שהזכירו את שמך. המסר הזה מחלחל לכל אויבינו מסביב, ותאמין גם אדוני הזכיר את שמו של שר האוצר, ותאמין לי ואנחנו לא מאפשרים הודעות אישיות בכל פעם שמזכירים שם של מישהו. האפקט של ההסברים האלה שלנו, לאויבים שלנו במעשים, הוא פי אלף מדברי הרב שלך על 48 שעות ועל כל מיני התרברבויות שלך כאן מעל הדוכן.